אוקיי, אנחנו מדליקים פה את העוגה של יואל ליום הולדת 15, עוגה מיוחדת. יואל שם עליה זיקוקים ועכשיו מדליק את ה-15 כולם להצמיד יחד עם המשפחה, ככה הם מדליקים. יאללה, מזל טוב לעוגה, מזל טוב ליואל, בהצלחה בקריירה, בשנה הקרובה, בכל מה שאתה עושה במוזיקה. הימים שלנו יהיו מוארים ושמחים כמו העוגה הזאת. איזה יופי יואל, תאמין לי, הפקת ענק, זיקוקים, עניינים, קומיק, מה לא? יום הולדת שמח, יום הולדת לסופר יואל, יום הולדת שמח. מזל טוב יואל. איזה יופי של עוגה, תצטרכו לראות, מדהים. השמיים הגבול והדרך דרך ערך, ויואל בדרך הנכונה. מדהים. יואל, מזל טוב. בראבו, מזל טוב. רגע, אני צריך לחפש להערות. אתה צריך להביע משאלה ולהחזיק את הקומיקס. תחזיק את הקומיקס. תסתכל. תביע משאלה בלב ותכבה את הנר. אל תספר לנו מה המשאלה. קדימה. בראבו. מזל טוב. מזל טוב יואל, תסתכל לכאן. ביי.